10 עובדות על הפועל רמת השרון. לפני שנתיים רמת השרון עשתה היסטוריה כשהפילה לליגת העל. בעוד שנתיים היא כנראה תהפוך להיסטוריה בליגת העל. הקבוצה הגיעה עד לחצי גמר הגביע, אבל הישג כל הזמנים הוא 6 חודשים ברציפות עם אותו המאמן. מומי זפרן פוטר בעודו מחלים מאירוע לב. שיה הגיע להתעניין בשלומו ויצא מעוניין בתפקיד. לאחרונה הוצע איחוד הקבוצה עם מכבי פתח תקווה. פתרון יצירתי לבעיה לאומית. מאיר יצחקי חרט על דגלו לקדם שחקנים צעירים. הוא לא בררן. יש לי איזה בעיה של פליט, שנייה, המגרש המקומי שודרג העונה לסטנדרטים שיתאימו לליגת העל. וכעת הוא מכיל בכל משחק בית 4,200 מקומות ריקים. על סמל המועדון מופיעים 11 כוכבים. תוכלו לקבל עליהם בישראכרט חצי ברוך דגו. איציק רוכברגר מתקצב את קבוצת הכדורגל המקומית יותר מכל ראש עיר אחר, וכמובן, מהווה גם דוגמה אישית. רוכברגר אף מקפיד להגיע לכל משחקי הקבוצה. אל תתרשמו, זה רק בכדי לחמוק מהפגישות עם אורנה אוסטפלד. סליחה צדיקים, יש אפשרות שתשלימו לנו מניין של עובדות על רמת השרון? בואו שנייה, תניחו, שהיא מעניינת מישהו. אלה היו כמעט 10 עובדות על הפועל רמת השרון.